הנה, מצאנו גם את מיכה ואשתו. בהצלחה לוועידה שלנו, וזה יהיה נפלא, ותודה רבה שבאתם. המשך ההתכנסות. שמציינת 180 שנים להקמת ארגון בני ברית ניו יורק, 135 שנים להקמת הלשכה הראשונה בארץ ישראל בירושלים. עסקית שי תקבלו גם מדליה, גם חוברת ועוד כמה דברים בסוף. עם ארגני הוועידה ממש לא התכוונו לפי דעתי, אבל בקביעת התאריך היום י"ז בסיוון קנו לפרשת השבוע, פרשת בעלותך, שנקראת השבוע בבתי הכנסת. כאן לברכת שלום כדי שיגיע כפיו, ברוך הוא לעולם שם שלום. כתבו של הקדוש ברוך הוא אמת, והאמת היא לב החיים. בלעדיה חוזר הכל לתוהו ובוהו, בלעדיה שווה כל עולמנו. חסרות ערך כל מילה. ישראל נשא את הדגל האמת, והאמת לעולם. מי יעצור אותה? אולי מחר תופיע קשת בעלה, ותשרה חיוך קטן הנכים. אולי מחר... יהיה שמם וזכרם חקוק בלבנו, ותהי נשמתם צרורה בצרור החיים. לשתת רושם, אורסולה האוזנר, לשכת הקריות, חנה בוכמן. חברות ואחים יקרים, חברות וחברי בני ברית, אני שמח לברך אתכם לרגל הוועידה ה-95 של ארגון בני ברית ישראל, ארגון שמאיר את הארץ באור יקרות. גם בארץ וגם בעולם היהודי, בני ברית זה שם נרדף לאחריות, למנהיגות, לערבות הדדית. ועל שלושה דברים כידוע עומד עולם בני ברית, על הצדק, על האחווה ועל האחדות. ודווקא בימים האלו, בהם הארץ רועדת מתחת לרגלינו, הצדק, האחווה ויותר מכל האחדות, חיוניים לנו יותר מאי פעם. גם ימינו בני ברית תורם תרומה משמעותית לחיזוק הקשר בין ישראל לתפוצות, מעורב עמוקות בפעילות ציונית. I want to send a hearty mazal tov and warmest wishes to every member of Bnei Brith Israel on the occasion of so many important anniversaries. 135th anniversary of Bnei Brith in Jerusalem, 133rd anniversary of the Shaar Tzion Lodge in Yafo, and the 95th anniversary of continual annual meetings. איחולי יום הולדת שמח מהעיר העברית הראשונה לבני ברית, הארגון הראשון שהצהיר שעברית תהיה שפתו הרשמית וניהל את ישיבותיו בעברית. וזה אינו הקשר היחיד בין בני ברית לתל אביב יפו, העיר העברית הראשונה בארץ, ודוגמה אחת, יש שניים מהמוסדות העירוניים המפוארים ביותר שלנו, הוקמו בגלגולם הראשון על ידי הארגון. הם נקראו אז בית החולים שער ציון וספרייה. הכל כניבה בקצבו של היום, חמיון ומתי שחקים, אך ימי. כשנבחרתי על ידיכם בתפקיד נשיא בני ברית ישראל, פעלתי לקידום תוכנית.
תוכנית בני ברית 2020 יחד עם חבריי, ואחר כך לתוכנית 2023. מ-1320 איש שהיינו באותם שנים, וצמח כיום ל-2768 חברים. כולנו עושים את זה במשותף, בשיתוף פעולה מלא, בהבנת המטרות, כולנו מבינים אותם, כולנו מגובשים לגביהם, ועל כך, תודה רבה לכם, שלכם עשו את זה. הרחבת הארגון, שאנחנו קוראים לה בני ברית 2023. אני חושב שזאת התוכנית הכי חשובה של הארגון שלנו בשנים האחרונות, ואתם רואים גם לפי התוצאות, כמו שדני ציטט אותם בגדול. עשינו סדנאות להכשרת אותם המובילים שיובילו את הרשתות החדשות, וגם עשינו סדנה אחת למנטורים. ועל מנת לעקוב אחרי ההתקדמות של התוכנית הזו, אנחנו הקמנו מערכת משאבי אנוש ממוחשבת, שאחר כך נגיד כמה מילים עליה. התחלנו מ-1324 חברים ב-2017. היעד היה להגיע ל-3,000, כן? זה המספר שמופיע באדום. ונכון לפברואר השנה, כאשר יש לנו לפנינו עוד שנה בערך, אנחנו הגענו ל-2,653 חברים, ומועמדים כמובן. נכון להיום, אם אני לוקח את הנתונים של תחילת יוני, אז אנחנו עומדים על 2,760. העמודה בצבע כתום מייצגת את כמות החברים שהייתה בפברואר השנה, והעמודה האדומה היא מציגה את היעד שהמועצה האזורית הייתה צריכה להגיע אליו. התוכנית כמובן היא תוכנית מתוקצבת, היה תקציב שליווה אותה, חלק מהתקציב של ארגון בני ברית. קודם כל אנחנו נותנים סיוע ללשכות חדשות בהתהוות, יש תקציב שכל לשכה שמקימים אותה מקבלת עזרה דרך המועצה האזורית מהלשכה הגדולה, עזרה כספית. אנחנו מממנים, מימנו סדנאות להכשרת מובילים ומנטורים, הקצינו תקציב להפעיל קמפיינים, שזה בעצם מבצעי פרסום באמצעות הפייסבוק כדי לגייס חברים חדשים. ועדה ליחסים וקשרים בינלאומיים של בני ברית ישראל וועדה למיסוד המורשת וההיסטוריה של הארגון. בשנה החולפת הונחו היסודות הראשונים למיסוד הפעילות בשני התחומים החשובים הללו. כחלק למחשבה זו יזמתי בשנה האחרונה את הנפקת המדליה המיוחדת של בני ברית ישראל לקראת הוועידה שלנו. פרופסור חלמיש שישה בין השנים 2009-2011 גם נשיאת האגודה הבינלאומית ללימודי ישראל, Association for Israel Studies, ואני מקווה שבקרוב אביב גם נזכה בפרס ישראל. שונה מהארגונים שהמבנה שלהם נותר על טילו, אך פעילותם התדלדלה, במקרה של בני ברית, אף כי הבניין נעלם, הארגון נותר על כנו ופעילותו התרחבה והעמיקה עם השנים, וראינו את זה קודם בגרפים של... כנערה משכה את עיניי מנורת שבעת הקנים, בעלת העיצוב המיוחד שאיתרה את חזית הבניין. אך מכיוון שאז לא עמד לרשותי דוקטור גוגל, לקח זמן עד שלמדתי ששבעת הקנים מייצגים את היסודות, את העקרונות של ארגון בני ברית. ידועה האמרה שההיסטוריה שייכת למנצחים, אבל האמיתו של דבר היא שייכת למנצחים. וכיוון שהארגון בני ברית נמצא בצד המנצח של ההיסטוריה, מן הראוי שפעילותו תונצח כדי שהניצחון יהיה מלא יותר. ושוב, תודה רבה על הכבוד שהענקתם לי היום. תודה רבה. כל כך אני צריכה לי חמש נשמות.
מתוכן 4 לשכות ותיקות מאוד, הפעילות למעלה מ-40 שנים, ולשכה אחת צעירה הפועלת זו השנה החמישית. לשכת כלניים בכרמיאל הוקמה לפני כ-30 שנים במועצה ונשיאת מייסדים דליה לוי, מרכזת התנדבות מליצור נשיאת 35 לשכות, שמתוכן 8 לשכות חדשות לגמרי שהוקמו בחודשים האחרונים, מה שנקרא לשכות בהתהוות. סך הכל יש לנו במועצה האזורית כ-850 חברים וחברות, כולל מועמדים כמובן. התקציב השנתי של המועצה שלנו השנה הוא 200,000 שקל. למה התקציב הזה משמש? קודם כל, לנושא הרחבת הארגון, כלומר, בעיקרו סיוע ללשכות חדשות בהתהוות. הנושא השני זה נושא של מופעי תרבות שאנחנו מקיימים פעם בחודשיים בבית בני ברית רמת גן. הדבר השלישי זה טיולים ונופשונים מאורגנים שפתוחים לכל החברים מכל הלשכות. והחלק הארי של התקציב שלנו מוקדש לתרומות לקהילה. ודני כהן, כמצטיין, חבר המצטיין של המועצה. ירושלים היא מונה 5 לשכות, פעילות מאוד, השפות המדוברות, עברית, צרפתית, רומנית ופרסית. היא הלשכה הגדולה ביותר, וכמובן שיש לנו את זכות היוצרים. אנחנו הקמנו את ארגון בני ברית, חבר מצטיין בשנת 2023. אז צבי, מזלתו, על עשייתך, פעילותך, התנדבותך ותרומתך הרבה ללשכת ירושלים, לכל הלשכות של המועצה האזורית ירושלים. אני מאוד מאוד מתרגשת, זה לא תמיד כשאומרים תודה מכל הלב, אני יודעת. אני שמעתי פה הרבה מדברים על הלשכות ועל כמה אנשים וכמה עשו. אנחנו לשכה קטנה יחסית, אבל איכותית, וזה לא כמות, זה איכות. ואני קיבלתי הרבה אנרגיות. קודם כל, אבי, שהוא הנשיא שלנו, ודני, כמובן, דני קלאץ, הנשיא. אספר לכם שהצלחתי להעביר תוכנית חדשה על המבנה של מה שנקרא בעבר מועצת נשים. המבנה יהיה מבנה מועצתי, כל מועצה תהיה קבוצה של נשים שאיתה אני אעבוד ביחד ואנחנו נעשה דברים למען הנשים של אותה מועצה. שבחרתם בי ושנתתם בי אמון. אני רוצה להודות לנשיא היוצא דניאל גרץ, או דני גרץ, על כל העבודה. על כל העבודה המשותפת לאורך כל השנים שעבדנו ביחד. אני רוצה להודות למיכה נתן שהוא מפקח.
מה אני רוצה להודות לו, שהוא הפעם הראשונה הרים אליי טלפון וביקש להיפגש איתי, ואז דנו בנושא להקים את מה שנקרא צוות השיפור. זה הנושא של חיזוק פיננסי של הארגון. כלומר, המטרה שלי, שאני רואה אותה לטווח הנראה לעין, זה להגדיל את רכיב ההכנסות של הארגון, שזה בעיקרו הלשכה הגדולה, וזה לצורך שאנחנו נוכל לממש את כל היעדים הנוספים, כי בלי כסף קשה להזיז דברים. הדבר השני זה כמובן להמשיך את הפעילות של הרחבת הארגון והצהרתו. אני רוצה להדגיש את המילה הצהרתו, כי זה לא חוכמה לגייס אנשים בני 70 או 75 וכן הלאה, כמונו, אלא אנחנו צריכים לגייס צעירים, וזה לא דבר פשוט. התחלנו כבר בתהליך הזה עם הסיפור של הקמת לשכות דור המשך, כלומר, זה ילדים שממשיכים את האבות והאימהות שלהם שנמצאים בבני ברית. אני מאמין בעבודת צוות. עבודת צוות זה גם הצלת סמכויות וגם שיתוף פעולה, כי אין פה גאונים שיודעים לעשות הכל ביחד. צריך לדעת איך עושים את הדברים בעבודת צוות. הדבר השני, זה אני רוצה לראות יותר רוח התנדבות לתפקידים בתוך בני ברית. ויש פה הרבה אנשים כישרוניים, כל מה שצריך זה רק שהם יסכימו לתת מזמנם, מיכולתם לטובת הארגון. המטרה שלי זה לחזק את המועצות האזוריות בכל מיני דרכים, כולל בנושא תקציבי סיוע. כן, אתה מסתכל על החיים, תקציבי סיוע שאנחנו צריכים להגדיל אותם, כדי שהמועצות האזוריות יוכלו לעשות יותר פעילויות למען החברים. הדבר השני, שאני רואה אותנו כהנהלה של בני ברית, שמדי פעם אנחנו ניפגש גם פיזית אצל המועצה האזורית. אוקיי, אז אני רוצה לאחל שבהצלחה, אנחנו מסוגלים לזה בכל זאת. תלך במשימה שלך, יש לך אתגר גדול, לקדם את בני ברית, לחדש, לרענן, ואנחנו איתך לאורך כל הדרך. אז בבקשה, בהצלחה. תודה רבה. ישראל מוענק לרמי שחר על תרומתה ייחודית לארגון בהקמתם של עשרות לשכות חדשות, על נאמנות, מחויבות, השקעה בלתי נלאית לקידום בני ברית ישראל. הקמתם של עשרות לשכות חדשות, על נאמנות, מחויבות והשקעה בלתי נלאית לקידום בני ברית ישראל. על כל אלה מוענק למילי פרייז עוד יקירת בני ברית. על תרומתו הייחודית לארגון והקמתן של עשרות לשכות חדשות, על נאמנות, מחויבות והשקעה בלתי נתעת לקידום בני ברית ישראל. על כל אלה מוענק למילי פרייז עוד יקיר בני ברית. שבאלבום ילדות שלא נגמרת, אתה הבן, אני האב, ואמא שוב דואגת. אתמול קיבלנו עוד מכתב, אצלך הכל בסדר, לא סיפרת על הקרב, רק על כל היתר. וכשתצא לעוד שבת נחכה בפתח, אמא לכבודך בשלח, נשקיע אותך כמו פרח, גם נגהץ לך מדים. אני זוכר מה שהבטחת, ישמור עליך אלוהים, רק חזור הביתה, תמונה שלך בגיל שנה. תודה לנעמי שחר שתמיד נתנה את הטיפ הנכון, למנו כהן
על הליווי בהדרכה וניסיונו הרב. תודה לכל הצוות, נציגי מועצות אזוריות בפורום הוועידה. תודה ליושבי ראש מועצות אזוריות על שיתוף פעולה מלא. אני חושב שהאיכות שלה והאינטליגנציה שלה, המחדות שקיבלה, תמו להצלחת הוועידה הזאת, ונקווה שתהיה ועידה עוד יותר מוצלחת גם השנה הבאה.